שאני רוצה להראות. בדיוק. טוב, מה איזה עוד פרויקטים, מה עוד את עושה בימים? אז בנוסף לכך, אני עכשיו מצלמת בימים אלה לסדרה חדשה שקוראים לה גבעת חלמון, בקידס, מאוד כיף, ואולי עם סדרה חדשה ב-YES, ובקרוב מתחילה הצגה חדשה בבית לסין, ועוד פרויקט של שמואל הספרי בתאגיד. וגם עוזרת, יש לך פרויקט עזרה לזולת, לילדים שחווים התעללות, נכון? כן, אני טיפה יותר מכוונת חברתית לאחרונה, וכרגע אני מחוברת לעמותה שנקראת חרוב, מהמיזם למניעת התעללות בילדים. שבאים להזכיר לכולנו חוק מאוד חשוב, שנקרא חוק חובת הדיווח, שזה אומר שילד כלשהו, אם אתם חוששים, חושבים, רק מעלים אולי איזושהי השערה שיש ילד שחווה התעללות, אז זאת חובה חוקית לדווח. זאת עבירה פלילית לא לדווח כשאתם חושבים שיש איזושהי הזנחה או התעללות. חשוב. כן. טוב, את נשארת איתנו? יאללה. הנה, אורטל, אני רוצה לספר לך על כל הסערות. ספרי לי הכל.